הבטן? תעשי בטן. יופי ליאת! כן! יש להם חורים בלי סוף בגרביים! יאללה דריה! יאללה דריה! דריה! אל ישראל! אל ישראל! אל ישראל! אל ישראל! אל! גיבוי בנות! גיבוי ליאת! גיבוי! איזה מלכה! איזה מלכה! אין כאלה מלכה! תני אין הליכות! קוראים לו רביבו! תגידי להם. יאללה! חגית וליאת תעלו עליהם עכשיו! תעלו עליהם! יופי! יאפה! יופי דריה! דריה, כל הכבוד! דריה! כל הכבוד! כל הכבוד דריה! לישראל! די, תנו להם שקט שלהם. יופי! כל הכבוד! טוב מאוד. איזה אלופות עולם. איזה משחק! למה בלחץ? איזה משחק! לא נורא! זה מפריע לי עכשיו. טוב מאוד. סקרם. מי? 3 נכנס יופי! עוד ימין! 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 יופי דריה! לא קרה כלום! יאללה, יאללה! אז למה את אומרת? 6, ליאת, כמו שאמרתי לך, 4 ו3. לא, 4 ו... 6. 3 ו6. ו3 נכנס? אלכסיס! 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 ליאת, שקף! אבל הם פחות שחקנית. עוד שחקנית, מיקי, לא? אמרת לי. מיקי, להיכנס? כן, יופי. נו מה? להיכנס? מותר לי? טוב מאוד! רותי ליאת! רותי! ליאת! רותי! זה המקום שלך! רותי! למה להתאבד על הכדור הזה? קחי אותו! למה את מחכה? אין לנו... עוד הפעם אין סכמות. מה את צריכה שיעשו? כן! פטר! לא, זה אפשר. לא, אני חושבת שזה עליה לדעת. תוציא! יאללה ליאת! עכשיו את! עכשיו את! לא רחוק מדי מיד? לא הייתי תמיד. יופי לליאת! ליאת רוצי יותר מהר! תמסרי לה כבר! תמסרי לה! יופי. מצוין! יופי ליאת! אין עליי! פלוס 5. יאללה, המשחק נגמר עוד רגע.
גול, תלוך. יופי דריה! יופי ליאת! לא יודעת. מה? לא יכולתי לראות מה זה מזה. עכשיו תרשמי. רגע, חכי רגע. יאללה על הכדור! רגע, אבל איפה אני מיקי? מה, 6? אז היא 5. 5 בואי, ווילי. מי ליאת? ליאת חמש. ליאת יוצאת? רגע, שירי את ליד. אל תתערבי לי בעניינים שלי. טוב, סליחה, אני מצטערת. אל תתערבי. 5 יוצאת? בתור מה, מיקי? את לא רוצה להיכנס לתורים? זה צפצוף אחרון, מיקי. לא? לא, זה של הקהל, זה הקהל, זה לא הם. יאללה, ליאת עוד אחד! ליאת עוד אחד! ליאת עוד אחד! יופי! אל ישראל! אל ישראל! אל ישראל! ליאת! נקסט, אל תבוא. יאללה, בהצלחה שאלה. יאללה, זמן. כל שאלה! ליאת, בואי, מהר, מהר! כל הכבוד! כל הכבוד! איזה מלכה. נעמה, בואי, את נכנסת, בואי. בואי. כנסי לתוך הסקרם במקום. בואי. שמי, בואי מספר. שבע. שמי 7 ונכנסת 12. מה, נגמר המשחק? כן. לא נורא, בפעם הבאה כבר עלייך. זה נשמה טובה. מול זה. מול מי שיפסיד. זה נכניס אותך. אנחנו לא רוצות שזה. את הכי יפה פה. לא! יפי, כל הכבוד! כדור חוץ! להוציא אותה! להוציא אותה! זהו! כדור החוצה! בעיטה החוצה! יואו! מיכאלי, היא רוצה טריי! תעשה טריי ככה. היא רוצה פעלה! תעשי טריי! החוצה!